כמה האדם צריך לחשוב אחרי 120 שנה יגיע לשמיים, ויראה בשמיים את האמת. כי פה זה עולם הזה, שמה זה עולם האמת? מה ההבדל בין עולם האמת לעולם הזה? מה ההבדל? ההבדל הוא, האמת רק מה שיש לך ביד, השקל מה שאין לך ביד. אז אדם שהולך לעולמו, את הכסף, אשתו, הכל נשאר פה. אז מה לוקח איתו? את האמת. מה אשתו יהיה לו אמת? אשתו כתובה. מה הבנים שלו הם לא אמת? יש לו תעודות, שזה אלה הבנים שלו. אבל הוא לא לוקח אותם. אז מה לוקח איתו? לוקח איתו רק את התורה. זאת אומרת שגם האישה, גם הבנים, זה לא אמת. זה שקר. זה רק אירוע לא אוהב. כלום. לאדם שאומרים לו, אתה יודע מה? בוא ניתן לך צ'אנס. ניתן לך שעה לחזור לעולם הזה. ניתן לך שעה. נראה מה אתה עושה. נותנים לו שעה. מיד הוא קם מהקבר שלו. לאן ילך? השעה שיתנו לו, מה יעשה בה? ירוץ לבית המדרש. הוא ירוץ, למה? כי כבר יודע שזה האמת. למה? כבר שמה רעה. אנחנו רבותי גרים פה, בעולם הזמן. הכוח שלנו זה, אנחנו מול האמת כל הזמן. יושבים, אתם ברוך השם, יושבים פה לבית המדרש. אז אתם יושבים מול האמת, מול העולם הבא. אתם רוצים לדעת מה מפחיד אותי? אני, מה שמפחיד אותי זה הבושה. אומר גאון מווילנה, העונש שבשמיים זה לא אש. העונש שבשמיים זה בושה. שמראים ליד כולם מה הייתה, איך הייתה יכול להיות, ותראה לאן הגעת. אז רבותי, מה שמפחיד אותי זה אלה שמנשקים לי את היד, או אלה שקמים לפניי. ובשמיים הם יהיו במעמד חשוב, ואולי אני נמצאו עליי שום זכויות. עם כל מה שאני יכול לעשות, אפשר לאבד הכל בבת אחת. יש קונה עולמו בשעה אחת, יש גם מפסיד עולמו בשעה אחת. ויותר ואתה גדול, ויותר ואנשים מחפשים אותך, אתה עלול להפסיד עוד יותר מכולם. זה מה שמפחיד. זה הפחד הגדול.